שמי מרגלית, אני אומנית פסיפס ואני עוסקת במחזוזייקה. בסדנה שלי, בסדנאות שלי, אפשר לעשות מחומרים מגוונים ושונים, חפצי נוי, אומנות שימושית ואומנות לשם אומנות. אנחנו משתמשים בכל מיני חומרים, החל בפקקים, עבור למראות ולזכוכיות של המקלחת שנשברו, אם נשברו אני מחפשת את אלה שנשברו להם, ובתור דוגמה גם במצעים שכבר אף אחד לא רוצה להשתמש בהם ואין מה לעשות איתם, אנחנו הופכים אותם במקרה הזה לתחתית של סיר חם. כשאני הגעתי לפסיפס לא ידעתי עליו שום דבר. עבדתי, פיתחתי את הקריירה שלי, רצתי, וברגע מסוים פשוט עזבתי את הכל, ואז הפסיפס גילה אותי. היום אני מזמינה נשים שמחפשות את התרפיה, את הקבוצה הנעימה, את החברותה בסדנאות ביתיות, לפנות אליי. אני מזמינה אתכם לסדנאות כיפיות ונעימות. מרגלית פסיפס, גבעת אבנה.